יפית, שלום. שלום. אנחנו מדברות לקראת יום כיפור. השנה את פה, גם שנה שעברה, אבל במשך 15 שנה, את נמצאת בעצם בנישואים עם גבר בכפר מוסמוס, עוברת התעללות, אבל אנחנו רוצים להתמקד בנושא אחד, מה שעבר עלייך בעצם ביום כיפור במשך 15 שנה. קחי אותנו לרגעים האלה. אני אתחיל בכיפור הראשון שלי שהייתי שמה. הגיע יום כיפור, והכי ברור, כאילו, ביקשתי לצום. לפני כן הוא כל הזמן אמר שהכל בסדר, ואת יכולה להמשיך בחיים שלך רגיל, זה לא אומר אם אנחנו בכפר ערבי, אז תשתני. והגיע יום של כיפור ורציתי לצום, אמרתי לו שאני רוצה לצום. הוא אמר לי, את מדברת שטויות, כאילו, נראה לך הגיוני שאת יכולה לצום פה בכפר? למה לא? אמרתי, אז הוא אומר לי, כאילו, זה יום רגיל. זה ילדים הולכים לבית ספר, הכל רגיל, את לא יכולה לצום. אמרתי לו, אין בעיה, אני אכנס לחדר, אני אשב שם, אני אסתגר בחדר, אני אכין לכם אוכל, אני אכין את הכל. אתה גם ככה לא עובד אתה בבית, אז מה הבעיה שאתה תקום לקח את הילדים לבית ספר? הוא צחק, הוא זלזל, הוא לא התחשב בי. הלב שלי התחיל לדפוק חזק, כי פעם ראשונה שאני לא יצום, אחרי כל השנים שצמתי. ניסיתי עוד פעם ועוד פעם לבקש ממנו, אבל הוא ממש זלזל, וזה כבר עלה לו על העצבים שאני ממש רצינית בזה. וכשמגיע רגע האמת, כשמגיע באמת הצום, את מנסה? אני לא אומרת לו שאני צמה, אני פשוט מתעלמת מכל הבית. כאילו יש טלוויזיה והכל, אבל אני מתעלמת מכל זה, אני מתחילה את הצום בלי שהוא ירגיש. אבל ואז הוא נראה לי שהוא, כאילו, אז הוא קלט שאני כן צמה, ואז הוא אומר לי, כאילו, מה עם האוכל? אמרתי לו, האוכל מוכן, רק צריך לחמם, תאכלו. לא, את תשימי את האוכל. ביקשתי סליחה מאלוהים וכן חיממתי את האוכל ושמתי את האוכל. ואז הוא אמר לי, את צמה. אמרתי לו, לא, אני לא צמה. וברור שאני כן צמה. ואז הוא התחיל, כאילו, להכריח אותי בכוח לאכול, הדליק סיגריה, תעשני איתי עכשיו. וזהו, פה כבר כאילו... תגידי, לפני שהתחתנת, או לפני שעברת אליו לכפר, מה, חשבת שהחיים יוכלו להמשיך כרגיל, שתוכלי להמשיך לנהוג כיהודייה בכפר הזה יחד איתו? הם ברור, הם מבטיחים הבטחות שזה הכל בסדר, פשוט אנחנו רק עוברים לכפר, זה לא יהיה שונה, כאילו ברור שבחגים אני אשלח אותך למשפחה שלך, את תלכי, אין בעיה, אני לא אמנע ממך את כל זה. זה ככה זה מתחיל, בשנה הראשונה את הכי מלכה, מה? ברור, מה שתרצי את תקבלי, כאילו, זה ברור. אבל בפועל, במשך השנים זה רק מדרדר, אני מניחה, ואנחנו מתמקדים בסוגיה הזאת של יום כיפור. כן, זה לא רק כיפור, זה כל שאר החגים, כאילו, כבר הוא קולט שאני, כאילו, אם זה פסח, אני לא רוצה לאכול מצה לפני, או לא רוצה לאכול לחם, אז כן, מכריח אותי. וזה מסלים להתעללות. כן. כללית, בלי קשר לחגים או מועדים, פשוט התעללות. כל הזמן. מהרגע שנכנסתי לכפר, זה התעללות, זה כבר, אני התחלתי עם ההתעללות, שאני מתעללת בנפש שלי. זה שאני נכנסת לכפר ערבי, אני לאט לאט קולטת את גודל הצרה שנכנסתי אליה לזה. אבל ככל שאז היום עובר ועוד יום עובר, את נכנסת לזה בלית ברירה, כי יש ילדים בסיפור. שלושה ילדים. נכון, כאילו, טוב. אין דרך לצאת מהכפר בעצם, ככה לבד סתם? זה לא, לאן לצאת בדיוק? אין לי קשר עם המשפחה, כאילו, אני עם שלושה ילדים, לאן בדיוק אני אמורה ללכת? מי יטפל בי? אני עדיין לא מכירה שיש דבר כזה יד לאחים, או כל העמותה שכן עוזרת. פחד. ובסופו של דבר, הפחד הזה מסתיים כשלפני שנה, את מחולצת, את והילדים על ידי יד לאחים, כמו שאמר. נכון, כן. כאילו, קיבלתי את האומץ, כאילו, ביררתי על יד לאחים, וראיתי שהרבה כתבות שהם כן עוזרים, וזה לא
חודש, חודשיים, ככה חשבתי כל הזמן. טוב, יד לאחים יעזרו לי חודש, חודשיים, ואחר כך מה, איך אני אסתדר? אבל מכל מה שראיתי שזה יד לאחים, זה מאותו רגע זה מופכים למשפחה, משפחה אמיתית. ואת מקבלת את התמיכה כולה במלואה, מהכל, מהכל, להכל. תגידי, יש בטח מי שיראה את הסיפור הזה, אולי אפילו המשפחה מהצד שלו, תושבי הכפר, יגידו, אוקיי, מדובר כאן על אישה, שאולי רצתה להתגרש או משהו כזה, ועכשיו נוח לה להפיל את כל הסיפור על זה שהיא עברה התעללות, או מנעו ממנה לצום, או לחגוג במועדים. לא, לא, בכלל לא, זה לא נכון. יש עוד יהודיות אפילו שחיות שם, וזה לא ככה. פשוט אי אפשר לחיות בכפר מוסלמי, כשאתה יהודי. אי אפשר, הנפש לא נותנת את זה, זה בלתי אפשרי. אין חגים, אין שבתות, הכל נקטע ברגע אחד. אי אפשר, אי אפשר, אין, ההתעללות היא תמיד תהיה. תמיד. אגב, ממש לסיום, שלושת הילדים שלך, אני מניחה, לא ראו משהו אחר חוץ מהכפר, הם מצליחים להתמודד, הם הסתגלו? בטח, כאילו, הכל בעזרת היישוב שאני נמצאת בו, כאילו, הוא תומך המון המון, יד לאחים עוזר לנו בכל דבר, הוא תומך בנו בהכל, הביטחון לילדים, לי, לקום ולהתחיל הכל מחדש, זה ממש להתחיל הכל מחדש, הביטחון שלי וגם של הילדים. זה יום כיפור שיהיה אחרת לחלוטין מימי הכיפור שם. יפי, תודה רבה שדיברת איתנו. תודה לכם.